פרק ו. ויאמרו בני הנביאים אל אלישע, הננה המקום אשר אנחנו יושבים שם לפניך, צר ממנו. נלכנה עד הירדן, וניקחה משם איש קורא אחד, ונעשה לנו שם מקום לשבת שם, ויאמר לכו. ויאמר האחד, הואל נא ולך את עבדיך. ויאמר, אני אלך. וילך איתם, ויבואו הירדנה, ויגזרו העצים. ויהי האחד מפיל הקורה, ואת הברזל נפל אל המים, ויצעק ויאמר, אהה, אדוני, והוא שאול. ויאמר איש האלוהים, אנה נפל? ויראהו את המקום, ויקצוב עץ, וישלך שמה, ויעצף הברזל, ויאמר, הרם לך, וישלח ידו, ויקחהו. ומלך ארם היה נלחם בישראל, ויבעץ אל עבדיו לאמור, אל מקום פלוני אלמוני תחנותי. וישלח איש האלוהים אל מלך ישראל לאמור, הישמר מעבור המקום הזה, כי שם ארם נחיתים. וישלח מלך ישראל אל המקום אשר אמר לו איש האלוהים, והזהירו ונשמר שם, לא אחת ולא שתיים. ויסער לב מלך ארם על הדבר הזה, ויקרא אל עבדיו, ויאמר עליהם, הלא תגידו לי, מי משלנו אל מלך ישראל? ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך, כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משכבך. ויאמר, לכו וראו איכוהו, ואשלח ואקחהו, ויוגד לו לאמור, הנה ודותן. וישלח שמה סוסים ורכב וחיל כבד, ויבואו לילה ויקיפו על העיר. וישכם משרת איש האלוהים לקום, ויצא, והנה חיל סובב את העיר, וסוס ורכב, ויאמר נערו אליו, אהה, אדוני, איכה נעשה? ויאמר, אל תירא, כי רבים אשר איתנו מאשר אותם. ויתפלל אלישע ויאמר, אדוני, פקח נא את עיניו ויראה, ויפקח אדוני את עיני הנער, וירא, והנה ההר מלא סוסים ורכב אש סביבות אלישע. וירדו אליו, ויתפלל אלישע אל אדוני ויאמר, הכנה את הגוי הזה בסנוורים, ויקם בסנוורים כדבר אלישע. ויאמר עליהם אלישע, לא זה הדרך ולא זו העיר, לכו אחריי, ואוליך אתכם אל האיש אשר תבקשון, ויולך אותם שומרונה. ויהי כבואם שומרון, ויאמר אלישע, אדוני, פקח את עיני אלה ויראו. ויפקח אדוני את עיניהם ויראו, והנה בתוך שומרון. ויאמר מלך ישראל אל אלישע, כראותו אותם, האכה, אכה אבי. ויאמר, לא תכה, האשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה. שים לחם ומים לפניהם, ויאכלו וישתו, וילכו אל אדוניהם.
ויכרה להם קרה גדולה, ויאכלו וישתו, וישלחם, וילכו אל אדוניהם, ולא יאספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. ויהי אחרי כן, ויקבוץ בן הדד מלך ארם את כל מחנהו, ויעל ויצר על שומרון, ויהי רעב גדול בשומרון, והנה צרים עליה עד היות ראש חמור בשמונים כסף, ורובע הקו דביונים בחמישה חסף. ויהי מלך ישראל עובר על החומה, ואישה צעקה אליו לאמור, הושיע אדוני המלך, ויאמר, אל יושיעך אדוני, מאין אושיעך, המן הגורן או מן היקב. ויאמר לך המלך, מה לך? ותאמר, האישה הזאת אמרה אלי, תני את בנך ונאכלנו היום, ואת בני נאכל מחר, ונבשל את בני ונאכלהו. ואומר אליה ביום האחר, תני את בנך ונאכלנו, ותחבי את בנה. ויהי כשמוע המלך את דברי האישה, ויקרע את בגדיו, והוא עובר על החומה, וירא העם, והנה השק על בשרו מבית. ויאמר, כה יעשה לי אלוהים, וכה יוסיף, אם יעמוד ראש אלישע בן שפט עליו היום. ואלישע יושב בביתו, והזקנים יושבים איתו. וישלח איש מלפניו, בטרם יבוא המלאך אליו, והוא אמר אל הזקנים, הראיתם כי שלח בן המרצע הזה להסיר את ראשי? ראו כבוא המלאך, סגרו הדלת ולחצתם אותו בדלת, הלא כל רגלי אדוניו אחריו. עודנו מדבר עמם, והנה המלאך יורד אליו, ויאמר, הנה זאת הרעה מאת אדוני, מה אוכיל אדוני עוד?